שלום, אנחנו נמצאים בגרינווי אוטו דרייקלין בפתח תקווה, צומת גנים 5, בתחנת דור אלון מול קיבוץ גבעת השלושה. מה שרצינו להציע לכם ולהראות לכם זה חומר מיוחד שהוא פשוט הפתרון המושלם לרכב. הוא ינקה את הרכב מבפנים ומבחוץ. בחוץ הוא יעשה לאוטו wax polish ויצפה אותו בשכבת מגן, שינגן אל הרכב מכל מיני מזיקים בכביש. תחזיר את הברק לצבע שלכם כמעט עד לאוטו חדש בסלון רכב. המוצר מורכב מבקבוק של 1 ליטר שמספיק בדרך כלל עד 10 רכיצות של אוטו רגיל כמו שאנחנו רואים מאחורינו. שתי מגבות, מגבת מריחה שתעזור לכם להסיר את הלכלוך ולהכין את האוטו להברקה, ומגבת הברקה שאחרי שהתזנו את החומר על הרכב ומרחנו אותו, אנחנו משתמשים במגבת הזאת כדי להבריק אותו. הערכה הזאת היא למעשה תחסוך לכם הרבה זמן והרבה כסף. ואם אין לכם זמן, תוכלו פשוט להתקשר אלינו, להזמין את הערכה ולעשות את זה בזמנכם החופשי. תחסכו הרבה כסף והרבה מים.